בכמה חודשים הראשונים האלה, רק כדי להבין כמה זה חשוב, גוף שנקרא הוועדה לתיאום הפעולות הממשלה בשטחים מגבש מסמך על מהם עקרונות הפעולה הישראלית בשטחים. הטיוטה הראשונה של המסמך הזה, סעיף מספר 1 של הטיוטה הוא שישראל מעודדת הגירה. זה סעיף מספר 1, כלומר הכי חשוב. הטיוטה הזאת מגיעה לשמגר, הפרקליט הצבאי הראשי, הוא לא כל כך אוהב את זה, הוא באמת רוצה שהסעיף הראשון יהיה בשל תקין, לפי הכללים הבינלאומיים וכולי. וזה באמת מה שקורה. הסעיף של עידוד הגירה עובר למקום 2. הוא לא נעלם. הוא פשוט עובר למקום 2. ואז עולה באמת השאלה, מה אפשר לעשות כדי להמשיך לעודד הגירה מכאן? הם מתחילים להתקל בכמה קשיים ראשונים, כבר אז. זה לא נראה טוב. מכאן והלאה, זאת תהיה שאלה יסודית, איך מעודדים הגירה בלי לעורר ביקורת. בגדה המערבית היה לנו כבר מסה של אנשים שיצאו. ברצועת עזה אף אחד לא יצא. למה אף אחד לא יצא? כי הם היו מובלעת בתוך ישראל. גם אם מישהו רצה לברוח, או לצאת, או חשש מישראל, לא היה לו לאן ללכת. והבעיה הייתה יותר אפילו חמורה, כי להבדיל מהגדה המערבית, ששם הייתה מחלוקת חריפה בממשלה, מה לעשות עם זה, להחזיר, לא להחזיר, כמה להחזיר וכולי, רצועת עזה היה קונצנזוס מוחלט בממשלה שהיא תסופח למדינת ישראל. מתי? אחרי שנמצא פתרון לבעיית הפליטים. חצי מאוכלוסיית רצועת עזה הם פליטי 48, שחיים במחנות פליטים. התפיסה הישראלית הראשונית, ממש אחרי המלחמה, היא שאנחנו קרובים להסכם שבו כל אוכלוסיית פליטי 48 תצא ממחנות הפליטים ותיושב מחדש במדינות ערב. אז בהתחלה לא עושים יותר מדי כדי לעודד הגירה מעזה. ההסכם המדיני יפתור את זה. אבל ככל שחולף הזמן, מבינים שהסכם מדיני הוא לא כל כך קרוב, ואז הם מתחילים לחשוב במונחים של עידוד הגירה. ההבחנה החשובה ביותר בין עידוד הגירה לבין יישוב מחדש, זה שיישוב מחדש, או בשם היותר מוכר שלו טרנספר, הוא קולקטיבי. עידוד הגירה זה משהו קצת אחר. הוא משהו יותר אינדיבידואלי. כשאתה מעודד הגירה, אתה לא מצהיר הצהרות גדולות. למעשה במקרה הישראלי, הכלל הראשון של עידוד הגירה הערבית זה שאתה לא מדבר על עידוד הגירה הערבית. כי הם מבינים שברגע שאתה מדבר כלפי חוץ על זה שאתה רוצה לעודד הגירה, מה שקורה זה שהאוכלוסייה הערבית מתקבצת ומתחילה להתנגד בצורה קולקטיבית. להפך, אתה רוצה למסמס את זה. יש תמריצים, הם שם. אנשים כאינדיבידואלים, מי שרוצה, יכול לבחור לקחת אותם ולעזוב. אז אומרים, אוקיי, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לאמץ מודל, מודל הגירה קלאסי של גורמי דחיפה ומשיכה. בכל מקום שאנשים מאגרים ממקום למקום, יש משהו שגורם להם לרצות לעזוב, ויש משהו במקום אחר שגורם להם לרצות לבוא לשם דווקא. אז הישראלים אומרים, ההנהגה הישראלית, ברצועת עזה יש אבטלה של 50%. אנחנו לא צריכים לכוון אקדח לאנשים לראש ולהגיד להם, לכו. הרבה אנשים ירצו לעזוב מעצם זה שאין להם עבודה. ולמעשה אנחנו יכולים להגיד לקהילה הבינלאומית שאנחנו פשוט לא נוגעים במצב. יש שם אבטלה, אבל ההבטלה הייתה שם קודם. אנחנו לא יצרנו אותה, אנחנו לא הרענו את התנאים. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לשמור על רמת חיים נמוכה. וזו מדיניות שהם מחליטים עליה. לשמור על רמת חיים נמוכה לתושבי רצועת עזה כגורם דחיפה העיקרי שיגרום לאנשים בכלל ופליטים באופן יותר נקודתי לרצות לעזוב. אז זה החלק הראשון, עכשיו צריך למצוא גורמי משיכה. מה שאנחנו יודעים שראש המוסד, צבי זמיר, הגיע לוועדת שרים לשטחים במהלך 69 והציג להם הסכם עם ממשלת פרגוואי על העברת פליטים מרצועת עזה לפרגוואי בויזת עבודה. הוא אמר שישראל תשלם על הוצאות הנסיעה, טיסה לפרגוואי. ישראל תיתן לכל מי שמגיע לפרגוואי $100 כדי שיוכל להתבסס במקום החדש. וישראל תיתן $33 לממשלת פרגוואי על כל פליט ופליט שהם מקבלים. זה היה הסכם. זה יכול להישמע על פניו כאילו ישראל לא מעורבת בזה. אפשר למכור סיפור לאנשים. תשמע, ממשלת פרגוואי מעוניינת בעובדים,
אתה רוצה ויזת עבודה וכסף וטיסה חינם? אתה פליט בעזה אחרי הבטלה של הרבה שנים ושלטון צבאי? על פניו הרבה אנשים, כן? למה לא בעצם? מה שקרה אבל בפועל זה שכמה פלסטינים מעזה מגיעים לפרגוואי, אחרי חודש שהם לא מוצאים עבודה, הם החליטו לבוא לשגרירות הישראלית עם אקדח. לא יודע איך הם השיגו את האקדח הזה. מה שבטוח זה שהמזכירה של השגריר מרימה את הטלפון והם יורים בה. ואז זה כבר שערוריה בינלאומית. שני הזאתים בפרגוואי יורים במזכירה של השגריר הישראלי. איך לעזאזל זה קרה? ישראל יוצאת בהודעה רשמית שזה טרור בינלאומי של הפתח, וגונזים את כל התוכנית הזאת.